הקטע הבא שנגן נקרא באשמורות החכה לך, וזה קטע שהלחן אותו במשותף אבא שלי פרץ אליהו ואני. בדרך כלל כל אחד מלחין בפינה שלו ועם העולם שלו, וזה קטע שהתחיל לפני בערך יותר מ-10 שנים. כן, שיר השירים, זה היה במדבר. זה היה פעם שיר, והוא שר וניגן את זה בבית, והיה רק את הבית הראשון, וככה הוא עזב את זה ולא סיימת את זה. ואחרי כמה שנים פתאום נזכרתי בזה, אחרי שהקטע נשכח, וכתבתי לו את ההמשך. אז ככה זה נוצר, וזה נהיה קטע אינסטרומנטלי. ואני עדיין זוכר איך זה היה. חיפשתי ולא מצאתי, זכרתי, ואת ההמשך כתבתי, וזה נהיה קטע משותף. Thank you.
גדלתי, קצת אספר לכם על הקטעים הבאים. הם מסכמים בעצם סוג של, הלחנתי אותם בסוף גיל 19 ככה, והם סוג של פרידה וסיכום כזה של, של הילדות. אז יש שם מן המוטיבים שספקתי בבית, גם אבא שלי וגם אמא שלי מוזיקאים, ונולדתי בקפקז, והגענו לארץ כשהייתי בן 5-6, אבל גדלתי על מוזיקה אירופאית קלאסית, ולא על מוזיקה קפקזית או מזרחית. שמעתי את זה בחתונות של קרובי משפחה, אבל בבית לא הייתה מוזיקה קפקזית, נכון אבא? לא, כן היה. כן? כן. לא שאני זוכר. היה אופרות. היית קטן בן 5, אני זוכר הרבה מוזיקה אירופאית, וניגנתי כינור, למדתי כינור, ואמא שלי פסנתרנית, אז היינו מנגנים הרבה ביחד, מתאמנים. ויש במנגינות האלה גם מהעולם הזה, וגם המוזיקה הקפקזית, והמוזיקה של היהודים הררים, אבא שלי יספר לכם בהמשך, המחקר שהוא עשה מגיל מאוד צעיר, וגם המוזיקה המזרחית, אז הכל נכנס כזה, סוג של סיכום של ילדות. Thank you.
Thank you.
Thank you.
תודה רבה. אנחנו רוצים להזמין לבמה חבר אהוב שלנו, שכבר במשך הרבה הרבה שנים הולך איתנו בדרך, ויש לנו את הזכות והכבוד לארח אותו כאן. קבלו את ניסים לוגסי.
גבי ארוך לפניך Keras memer, wafoni.
על כסקור יתי ואת הסבור צ'רות הונה thank you.
תודה רבה לכם.
בשם דוי דר זול שחטו בו תן שעות מן בד בדון שרתם חסטו בפרגיזם מן בד בדון שרתם חסטו בפרגיזם גופתי ברמה Oh,